הגשמנו חלום, פשוט הגשמתי חלום. מדוקטור אלפר, רופא שהוא מלאך פשוט. כמו שאתם רואים, יש את התוצאה הסופית, חיוך של $1,000,000. The best. Very nice. היי, אני מירי. באנו מישראל למרפאת שיניים עם המון פחדים. הגענו לכאן אחרי הרבה אומץ שעזרנו והגשמתי חלום לחייך סוף כל סוף בתמונות. אני מאוד מרוצה מהצוות, מדוקטור אלפר, רופא שהוא מלאך פשוט. באנו דרך חברה מהארץ בעצם שליוותה אותנו והגענו למקום הנכון עם הליווי הנכון. הגשמנו חלום, פשוט הגשמתי חלום. כל הדרך וכל התהליך היה, מי שלא מדבר את השפה, יכול פה לבוא ויכולים לעזור לו. מרפאת מלטפת, מרפאה מטורפת, אנשים טובים, צוות טוב, חמים, like a family.